עמותת נתן נותנת סיוע רפואי ופסיכוסוציאלי כבר 20 שנה ברחבי העולם לאנשים שחוו אסון. עבור המקום בהודו הבנו שיש צורך במתנדבים ייחודיים. בחרנו את המתנדבים בקפידה מתוך מאות פניות שהיו לנו ויצאנו לדרך. כל המתנדבים שלנו טיילו בעברם בהודו. יש להם רקע טיפולי והם מבינים את ההשפעה של חומרים משני תודעה, במיוחד על נפש רכה שחוותה אירועים בלתי הגיוניים במהלך 7 לאוקטובר ובמהלך המלחמה בעזה. הם יודעים לדבר בשפה המתאימה לאוכלוסייה הרלוונטית ולהתערב במינון הנכון על מנת לסייע. מתנדבי נתן מצטרפים לעובדי המקום בחיבוק, סיוע ותמיכה באלה שכל כך צריכים את זה. אז המקום הוא מרחב תמיכה רגשי שנפתח לטובת מטיילים וכל מי שצריך אותנו בעקבות אירועי השביעי והמלחמה, לזכרו של סרן ביהלום, רון אפרימי. השאיפה היא שפשוט אנשים ירגישו פה בבית, קודם כל. אנשים ירגישו בבית, וההנחה היא שמתוך זה הם יוכלו להרשות לעצמם גם להתחבר אחד לשני, וגם להיפתח, ולדבר על מה שאולי לא תמיד מקבל מקום. ויש אנשים שאומרים שפעם ראשונה שהם מדברים פה על דברים שהם לא העיזו, לא הרגישו בנוח, ניסו כזה לשים בצד. מעבר לכל מה שקיבלתי פה כחלק מקבוצה ומהמפגשים הקבוצתיים, אני גם ממש מרגישה שאיזשהו תהליך אישי של באמת ליווי אחד על אחד, ואני הרגשתי שזה ממש עזר לי במהלך הטיול, ולחיים כאילו אני אקח את זה איתי הלאה.